מספר דברי חיים מצער, שיום אחד הוא היה הולך ברחוב עם אחד הגבאים שלו, ופתאום הדברי חיים מצער אמר לגבאי שלו, אני מריח ריח של גן עדן, והתחיל לומר לו ממש אני מריח שיש בעיר גן עדן. הגבאי של הדברי חיים מצער לא הבין מה הפירוש של הדברים, והדברי חיים מצער אמר לו, אני מריח את גן עדן, שגן עדן נמצא פה. לא הבין מה אומר, והדברי חיים מצער אמר לו, תלך אחריי ואני הולך לכיוון הריח של גן עדן. והתחיל ללכת, לעבור רחוב ועוד רחוב, לעבור שכונה ועוד שכונה, והיה מתקרב עד שהגיע לאחד הבתים. אמר דברי חיים מצער, פה אני מריח עכשיו את גן עדן בבית הזה. הגבאי אמר לו, מה מיוחד בבית הזה? למה אתה מריח פה גן עדן? אמר דברי חיים מצער, בבית הזה יש משהו מגן עדן. הגבאי דפק בדלת ופותח, איזה אדם שהיה גבאי של צדקה גדול. אדם שהעבודה שלו הייתה לעשות צדקה, הוא היה גר בבית הזה. הדברי חיים מצער אמר לאותו אדם, אני מריח בבית שלך ריח של גן עדן. אותו אדם לא האמין, הדברי חיים מצער דופק בדלת של הבית שלו ואומר לו שיש פה גן עדן. ואז הדברי חיים מצער מתקדם בתוך הבית, עובר את הכניסה, נכנס, מגיע לחדר שינה. אומר דברי חיים מצער, פה בחדר הזה נמצא משהו מגן עדן. אותו גבאי לא הבין מה אומר דברי חיים מצער. התקרב דברי חיים מצער לאחד הארונות ואמר לו, תפתח את הארון, פה נמצא משהו מגן עדן. אותו גבאי לא הסכים לפתוח. אמר דברי חיים מצער, בבקשה הרב לא יחץ אותי, אני לא רוצה לפתוח את הדלת הזו. הדברי חיים מצער אמר לו, אתה חייב לפתוח, תפתח בבקשה את הדלת. אותו אדם התנגד, לא רצה בשום פנים. הדברי חיים מצער אמר לו, אני גוזר עליך שתפתח את הדלת הזו של הארון הזה. אותו אדם פתח, מרואים בתוך הארון בגדים של כומר. אמר לו הדברי חיים מצער, מהבגדים האלו יש ריח של גדים. לא הבינו אנשים מה הפירוש, למה מהבגדים האלה יש ריח של גן עדן? בגדים של כומר זה הפך מגן עדן. איך הדברי חיים מצער אומר שבבגדים האלה יש ריח של גן עדן? אמר הדברי חיים מצער באותו גבאי של צדקה, בבקשה תספר לי מה הסיפור של הבגדים האלה. עמד אותו גבאי מתפרץ בבכי ואמר לרב, לפני כמה שנים ישבתי בבית שלי, פתאום באה אישה אלמנה ונפקה בדלת. אמרה לי, רבי בבקשה, יש לי בת שעומדת להתחתן ולא היה לי כסף לחתן אותה, והשידוך עומד להתפרק, יש שידוך שהתחייבתי לסכום, ואם אני לא אתן את זה תוך יום יומיים השידוך ירד, השידוך יפול. בבקשה תיתן לי, תעזור לי, כך מבקשת מהגבאי של צדקה לסכום כך וכך. אמר הגבאי, אני לא יכול, אבל יש לי התחייבויות לפה ולפה וזה אני לא יכול. אותה אישה בכתה ובכתה, הוא לקח כל מה שיש בו ונתן לה. אחרי כמה שעות הגיע אחד העשירים הגדולים של העיר ואמר לו, בבקשה, אף אחד לא יודע, נפלתי מנכסיי, ואם לא יהיה לי סכום כך וכך אני אכנס לחובות עצומים, ומר יהיה גורלי, אין לי ברירה, תעזור לי בסכום. אמר לו אותו גבאי, צדקה אין לי, הייתה פה אלמנה ונתתי לה כל מה שהיא ביקשה, אין לי. אותו אדם בכה בכי גדול, במשך שנים הוא היה נותן לצדקה כל מה שביקשו, הוא הגיע למצב שאין לו. הוא בא לגבאי צדקה ומבקש צדקה, אדם שעזר שנים לצדקות פתאום בא לבקש צדקה. אותו גבאי של צדקה שהיה לשמיים גדול היה בעצמות גדולה. אמר לו, מחר תחזור, אולי השם יעשה נס. ביקשתי כבר מכולם, זו תקופה שכולם עזרו, כולם תרמו, ועכשיו אין לי ממי לבקש, מה אני אעשה? אותו גבאי של צדקה אמר לו, תחזור מחר, ומחר עוד פעם נראה, אולי השם יעשה נס, והשם ישלח בדרך כלשהי משהו שאני אוכל לעזור. אותו גבאי של צדקה יצא מהבית עצוב, והלך ונכנס למקום בית מרזח, מקום שכל הבנים של העשירים היו יושבים שם, אוכלים ושותים ומשתכרים וצוחקים ושמחים, נכנס לפנים וישב והיה עצוב מאוד.
בא אליו אחד הילדים של העשירים הגדולים ואמר לו, אתה אדם צדיק, ירא שמיים, אדם טוב, לא מתאים לך לשבת בכזה מקום. למה אתה יושב פה? מה אתה עושה בבית הזה? מה אתה יושב פה? למה אתה יושב ונמצא פה? זה לא מתאים לך. אמר אותו אדם, אני צריך עזרה, אני צריך דברים, ואני מעצור ובאתי לשבת פה, מוציא את הצער שלי פה לשבת פה. פתאום בא אליו אחד הבנים של העשירים ואמר לו, יש פה בגדים של כומר, אם תלבש אותם ותרקוד לנו, אחרי כן תלך בכל העיר עם תופים ותרקוד, כל זכות שתבקש ניתן לך. אותו אדם היה תמיד חכם, צדיק, רב, ירא שמיים, מה לו ולבגדים של כומר ללכת להשיג אנשים בכדי שיתנו לו כסף? הוא אמר, חס ושלום, אני לא אבייש את התורה, לא אבזה את התורה שאני לומד, אני לא אבזה מה שעושה, אני לא אעשה את זה. אבל אחרי כן ישב וחשב ואמר, הסכום הזה של הכסף יציל את אותו יהודי שכל הזמן עזר לצדקה, הסכום הזה של הכסף יעזור ליהודי שכל מה שביקשו ממנו נתן כל הזמן, אסור לעשות כך. אותו אדם אמר, אני מסכים, לבש את הבגדים של הכומר והיה רוקד להם, וכל הבגדים של כל הבנים של העשירים היו שוחקים ושמחים ונהנים, הנה אדם כמו לצד עם זקן ארוך לובש בגדים של כומר, וכך רוקד להם, ואחרי כן כולם שיכורים הלכו אחריו והשתובבו בכל העיר וצוחקים אחריו וביזו אותו ביזיון גדול. אחרי כן הוא לקח את הכסף שהיה צריך ומחורב נתן את זה לאותו שוחר שלא ייפול מנכסיו. ואותם בגדים של כומר הוא שמר אותם בארון לזכור את זה למזכרת הבושה והביזיון שהתבזה בשביל צדקה. הבושה והביזיון שהתבזה בשביל דבר שמעשה טוב. אמר לו דברי חיים מצד. דברי חיים ניצן תזדעזע מהמעשה ואמר לו, אני מבקש ממך בקשה אחת לטובתך, מתי שתמות מן העולם תבקש מהילדים שלך שיבישו אותך במקום תכריכים את הבגדים של הכומר וכך יקברו אותך. וכך היה, מתי שנפטר הבישו אותו את הבגדים של הכומר וקברו אותו עם הבגדים של הכומר. ומסופר שאחרי 100 שנה מכרו את הבית קברות, הבית קברות עבר ופתחו את הכל, את הקבר, הוציא את העצמות, הוציא את הגוף. ומה מצאו? שכל הגוף של אותו אדם נשאר שלם, חוץ מהרגל שהייתה בחוץ מהבגדים של הכומר, היא הרכיבה לבד. אבל הגוף שהיה לבוש באותה בגדים, שהדברי חיים מצאנז אמר שיש בזה ריח של גן עדן, הכל נשאר שלם, הגוף נשאר שלם, הרגל שהייתה בחוץ הרכיבה. אדם צריך לדעת לסוד גדול, מי שמתבזה על דבר שמצווה יש לו זכות גדולה ביותר, מי שמתבזה על דבר שמעשה טוב יש לו זכות עצומה ביותר שאין כדוגמתה. על מצוות, על מעשים טובים זה זכות להתבזות.